שלום לכולם, שמי ניר, אני מצפון הארץ, ואני עושה את הוידאו הזה כדי לכל אלה שמתלבטים אם להיכנס למכירות באמזון או לא להיכנס, או לאלה שרק עכשיו מכירים את אמזון, ואני בעצם רוצה לחשוף את האמת באמת מאחורי כל העניין הזה של מכירות באמזון ואת האי הבהירות לפעמים שיש בה. אז אני רוצה לשאול אתכם, מה משותף לאנשי מכירות, אנשי הייטק ושומרים בקניון, או שומרים בכל מקום אחר, ובכלל לכל אלו ששכירים? מה שמייחד ומשתף את כולם, כל השכירים בעצם, זה שכולם חיים באשליה של ביטחון. כולנו חיים באשליה שיש לנו מקום עבודה שדואג לנו ושומר עלינו, ובעצם על בסיס האשליה הזאת אנחנו קונים דירות, מתחייבים, לוקחים הלוואות, מגדלים ילדים, משפחה, ואז מגיע הרגע שדי מוקדם ובמאוחר ששולחים אותנו הביתה, ואז בעצם האשליה הזאת מתנפצת, ואנחנו במרכאות נשארים חסרי כל, עובדי עצות, ובעצם מנסים למצוא את דרכנו מההתחלה. מה שזה גורם להרבה בעיות לפעמים אצל אנשים מבוגרים שכבר קשה להם להמשיך הלאה ולא מקבלים אותם לכל מקום וקשה יותר למצוא עבודה, ובכלל כל התחושה הזאת היא לא נעימה. לכן אנחנו צריכים לקחת את השליטה על החיים שלנו בידיים, ולייצר לנו מקורות פרנסה או הכנסה נוספים שלא תלויים בעבודה שלנו כשכירים, והמקום הכי טוב לעשות את זה זה אמזון. אז מה זה בגדול אמזון? אני אגיד ממש בקצרה, אמזון היא הפלטפורמת המכירות הגדולה בעולם. באמזון יש מאות אלפי מוצרים שנמכרים בכל העולם, ובעצם מה שאמזון מאפשרת לסוחרים מכל העולם זה לשלוח את המוצרים שלהם למחסנים שלהם בכל מדינה שאמזון נמצאת, ובעצם נותנת להם את אפשרות לסחור ולמכור את המוצרים שלהם. עוד דבר ממש טוב באמזון, שהיא הפלטפורמה היחידה שבאמת דואגת לכל הלוגיסטיקה, לכל השינוע, לכל הבעיות מסביב. כלומר, מה שנשאר לסוחר אמזון בעצם לעשות זה רק לשלוח את המוצר שלו למחסנים באמזון, להעלות את הדף מכירה באמזון, ובעצם לתת לאמזון לעשות את העבודה. וכמובן שגם לנו יש אחרי זה, אחרי שהמוצר מגיע, יש לנו איזשהו תהליך שקשור לקידום המוצר במנוע חיפוש באמזון, אבל בעצם את כל העבודה הקשה והכאב ראש אמזון עושים לנו. אנחנו לא צריכים לארוז שום מוצר, אנחנו לא צריכים ללכת לדואר, לא צריכים לשלם משלוח כדי לשלוח את המוצר. אמזון פותרת לנו את כל העניין הזה. אז לפני שאנחנו ממשיכים הלאה, אני באמת רוצה להציג לכם את החשבון הפרטי שלי באמזון, וזה הסכום שעשיתי בתקופה האחרונה באמזון. זה לא דמיוני, ואני מכיר הרבה אנשים שעושים פי 3 ופי 4 ופי 10 ממה שאני עושה, והדבר אפשרי, וזה לא סכומים דמיוניים, סכומים ריאליים, ולכן אני מראה לכם שזה בעצם אפשרי. אני רוצה גם להראות לכם, אחד הדברים שאני הכי אוהב, ודווקא די התרגלתי לזה, זה הודעות האימייל, שכל מי שמוכר והמוצר נשלח אליו, אנחנו מקבלים הודעה. כל מוצר שבעצם מכרתי שנשלח, אני מקבל הודעה מאמזון.
ויש פה מאות הודעות, וזה בא על בסיס יומי, כל יום, עשרות מכירות. אז בגדול, מהם השלבים שצריך לעשות כדי להפוך להיות סוחר באמזון? השלב הראשון זה הרשמה, השלב השני זה בחירת מוצר מנצח, בעצם זה השלב הכי חשוב, זה השלב בעצם שיקבע באיזה רמה אתם תסחרו באמזון, אם בבודדים או בעשרות או במאות של מוצרים בחודש. השלב השלישי זה מציאת ספק וניהול משא ומתן נכון, הזמנת דוגמאות, בדיקת פטנט, התחלה של ייצור, סיום של ייצור, העברות כספיות בטוחות. השלב הרביעי זה מיתוג, עיצוב אריזה, בניית ליסט זה דף מכירה. שלב החמישי זה שילוח, בקרת איכות. שלב שישי זה קידום המוצר, להביא את המוצר לדף הראשון, הגדלת מכירות, שירות לקוחות, התרחבות העסק, הזמנת מוצר שני ועוד. זה בגדול השלבים שכל אחד, כל מי שרוצה להיות סוחר באמזון צריך לעבור, ואתם יכולים לעשות את זה לבד בעצמכם, או לקחת קורס מקצועי שילמד אתכם בדיוק מה לעשות אחד על אחד. אז מה אתה צריך כדי להיות סוחר באמזון? הדבר הראשון זה רצון ותשוקה לשנות את חייך. אתה חייב להיות בעל איזשהו חוש יזמי ועם רצון באמת לעשות משהו חדש, משהו שמשנה חיים, ובאמת להיות עם תשוקה עזה לזה כדי להתחיל להניע את התהליך הזה שישנה את חייך. הדבר השני זה נכונות ויכולת ללמוד דברים חדשים וליישם אותם. באמזון כל הזמן מתפתחת, כל הזמן דברים משתנים, וחשוב מאוד ללמוד דברים חדשים וטקטיקות חדשות, ובכלל כל מיני קורסים למיניהם, או שיעורים למיניהם, דברים שחייבים ללמוד ולהתפתח כדי להישאר על הגל. הדבר השלישי זה זמן, חייבים זמן, לפחות בהקמה, ברמה של המוצר, עד שהוא מגיע לאמזון, יש פה השקעה לפחות של איזה 3 שעות ביום במינימום, למי שיש זמן יותר אז יותר טוב, אבל בעצם כשהמוצר כבר מגיע לאוויר, עולה לאוויר ועשינו לו קידום, אז בעצם כבר המחירות הן אורגניות, ובעצם הזמן שצריך להשקיע במוצר שהוא כבר רץ ומוכר באוויר הוא יותר קטן. ואין מה לעשות, צריך כסף, ולדעתי המינימום שאפשר להתחיל עם מחירות באמזון זה $3,000, ואפילו לדעתי צריך, לדעתי $4,000 כדי להתחיל למכור באמזון, וזה כולל ההזמנה של המוצר מסין, לכל המיסים, כל התהליך, השיווק הראשוני של המוצר, ההשקה של המוצר, כל זה דורש כסף. המינימום זה 3,000, אבל לדעתי צריך לפחות $4,000, ומי שיגיד לכם פחות מזה, לדעתי לפחות, הוא משקר. אז מה אני מציע לכם בעצם? אני מזמין אתכם להצטרף לקורס אמזון הכי טוב באינטרנט. הקורס שאני עשיתי ועוד 300 איש אחריי עשו, הקורס של צמד ההורים, שעומד להיפתח ב-31.5 אם אני לא טועה, וכל מי שירשם בעצם דרכי יקבל ליווי אחד על אחד של 2 שעתיים בסקייפ בכל זמן שהוא יסתדר, ובעצם כל שאלה וכל בעיה יוכל להתייעץ איתי ולקבל טיפים והדרכות ממני. כל מי שירשם יקבל עיצוב אריזה או לוגו לפי בחירה על חשבוני. תקבלו גישה לספקי השירות הטובים ביותר שאיתם אני עובד, ובעתיד הקרוב גישה חופשית למיני קורס שאני עושה על דרך נוספת להרוויח כסף מאמזון ללא מלאי וללא הוצאות מיוחדות, וזה לא דרופ שיפינג. אז אם אתם אנשים רציניים ורוצים באמת להתחיל לשנות את החיים שלכם, אני מציע לכם לבוא להצטרף ב-31.5 לוובינר של ההורים.
שבעצם יראו לכם ויסבירו לכם עוד על הקורס ועל התוכן שלו, ושיהיה בהצלחה.